שלום לכולם, היום אנחנו נבצע שיעור בנושא תרגילי שליטה בכדור. כל אחד ירוץ, יביא לו כדור, יכול להיות כדורגל, יכול להיות כדורסל, כדור גומי, כדור ספוג, לא משנה איזה כדור, ואנחנו כבר מתחילים. העניין הוא שבתרגילי שליטה בכדור, גם אם מצליחים, תראה לתאמן על זה עוד ועוד ועוד, והמטרה היא כשמצליחים, לעשות את זה כמה שיותר מהר ולעשות את זה כמה שיותר טוב. אנחנו מתחילים תרגיל ראשון, תרגילים פשוטים, העברת כדור מיד ליד. סופרים עד 20 פעמים. תרגיל הבא, סיבוב כדור מסביב לראש. 10 סיבובים לצד אחד, 10 סיבובים לצד השני. יופי, עוברים למטה לרגליים. אנחנו מגלגלים את הכדור 10 סיבובים מסביב לרגל שמאל ו10 סיבובים מסביב לרגל ימין, הכל בפיסוק. יפה, מעולה. מצוין, אחרי שסובבנו את הכדור שהוא על הרצפה מסביב לשני הרגליים, אנחנו מרימים אותו ומסובבים אותו באוויר. 10 סיבובים מסביב לרגל ימין, 10 סיבובים מסביב לרגל שמאל. מעולה. תרגיל הבא, אנחנו מציירים שמיניה, את הספרה 8, עם הכדור בין הרגליים. בצורה כזאת, מתחילים מהאמצע, משחילים את הכדור בין הרגליים לרגל אחת ואז לרגל השנייה. מציירים את הספרה 8, אנחנו עושים 10 פעמים לצד אחד, ואחר כך אנחנו עוברים לצד השני, מתחילים, זה לא כל כך משנה. יפה, אחרי שעשינו את זה, שהכדור על הרצפה, מגלגלים אותו, עושים את אותו דבר כשהכדור בידיים שלנו. מכניסים את הכדור בין הרגליים ליד השנייה, היד השנייה מחכה מאחורה לתפוס את הכדור. ומעבירים את הכדור בין הרגליים. יפה. וכמובן, אם זה קל, מגבירים קצב. יפה, התרגיל הבא, סיבוב כדור מסביב לגוף. יפה, 10 סיבובים. 10 סיבובים לצד השני. והתרגיל הבא, סיבוב אחד מסביב לגוף, סיבוב אחד מסביב לרגל. מסביב לגוף, מסביב לרגל. מסביב לגוף, מסביב לרגל השנייה. מסביב לגוף, מסביב לרגל אחת. עוד פעם, גוף, רגל. מעולה. יופי, תרגיל הבא, נזרוק את הכדור, ניתן מחיית כף, פשוטה, עושה את זה 10 פעמים, 3 פעמים, פעם אחת, 2 מחיאות כפיים, 3 פעמים, 3 מחיאות כפיים, ובפעם האחרונה, בפעם העשירית, 4 מחיאות כפיים. הצלחתי? תבדקו בסרטון. תרגיל הבא, אנחנו בעצם זורקים את הכדור למעלה, נוגעים בראש ותופסים. יופי, עכשיו אחרי שהיה לנו קל, נוגעים בראש ובכתפיים. כל תרגיל 10 פעמים. מעולה. אנחנו עוברים לישיבה על הרצפה, ישיבת קירוס, רגליים מכופפות, גוף ישר, מסובבים את הכדור מסביב לגוף, וכל פעם שמגיעים חזרה לרגליים, אנחנו מרימים את הרגליים, מגלגלים את הכדור לצד השני. זה גם תרגיל לשליטה בכדור, גם תרגיל לחיזוק הבטן. אנחנו עושים 10 סיבובים לצד אחד, ואחר כך 10 סיבובים לצד השני. מצוין, תרגיל אחרון, תרגיל מאתגר מאוד. אנחנו הפעם מנסים לתפוס את הכדור משני צידי הגוף, בצורה כזאת,
יד אחת קדימה, יד אחת אחורה. אנחנו מנסים לעזור את הכדור ולהחליף מצב של הידיים. אנחנו מתחילים את זה בלי הכדור, נעשה את התנועה הזאת. כל פעם הכדור משתחרר והידיים עוברות למצב השני. אז בואו נעשה את זה בהתחלה. פעם אחת הכדור מותר לו לגעת ברצפה, ואנחנו מעבירים את הכדור. מעבירים את הידיים. ועכשיו אנחנו נעשה את זה בלי שהכדור ייגע ברצפה. תרגיל מאוד מאוד מאתגר. מי שמצליח, כל הכבוד לו באמת. מאוד מאוד מאתגר. בואו ננסה. מוכנים? פיסוק. הופ. הופ. בסדר, עושים את זה 10 פעמים, גם שלא מצליח, לא נורא, הכל בסדר, העיקר שאנחנו משתדלים ומתאמצים. הייתם אלופים, ותמשיכו להיות אלופים ולהתאמן כל הזמן. להתראות, ניפגש בפעם הבאה.